World. מתחילים? סי סניור. סי סניוריטה. היי, איזה כיף שאתם כאן גם השבוע. אני מתרגשת לארח את תומר ומנסקי. היוש. לקראת הוולנטיין. בדיוק באתי להגיד שיש פה אווירת לאבלי באוויר. לאבלי, לאבלי. משהו בתותש פה, בתותים. בדיוק, יש פה אדום ויש פה ורוד. ויש פה קרנה מהממת של טרייפל שמרמזת לנו על... על... טרייפל טוטים, עם אסקרפונה, אצבעות בשקוטי בסירופ מטורף שנעשה עם וניל ולימון, קרמי טעים מפנק, אכיל הוולנטיין. אז מה אנחנו צריכים בעצם בשביל כל האירוע? אצבעות בשקוטי, קנויות ומצוינות, ונתחיל בסירופ. חלב, בוא נשים את החלב בתוך קערה שבה נטבול את לגמרי. הבשקוטים שלנו, ונוסיף לה גם קצת קליפת לימון כדי שיהיה קצת עניין. למה את אומרת קליפה ולא גרדה? קליפה מגוררת, אני תמיד אומרת. אבל אני חושבת להגיד גם וגם. וגם. אני שמה כזה יפה, מכל הלימון. מלא טעם, לימוניות, הדריות, נורא נורא כיפי. אני מנסה על השילוב הזה יחד עם הפיטים. מה שאנחנו עושים למעשה פה עם נתנים, מעניקים המון המון טעם לסירופ. כי סתם לטבול בחלב יכול לתת לבשקוטי איזשהו טעם מאוד מאוד פלט וחסר. ופה אנחנו נוסיף גם וניל, גם לימון, זה ממש יקפיץ את הקינוח שלנו למעלה, באפס מאמץ. נכין את הקרם מסקרפוני שלנו, שזה הקרם הכי קל בעולם. הכי קל. באמת מתוקה מסקרפוני, אבקת סוכר וקצת וניל, זהו, לא צריך שום חומר מייצב. מסקרפוני, גבינה שומנית וטובה וטעימה. וזהו, יוצאים לדרך, נטלי. אין לי אפילו גם מה לעזור לך ברוב שזה פשוט. מסקרפוני לתוך הקערה. אתם יודעים שמסקרפונה זה לא באמת גבינה, זה שמנת, כמות יפה של וניל. לא, אני שילמתי, אז פירקתי לך חצי בקבוק. בוודאי, בצדק. אבקת סוכר. ושמנת קרה, קרה, קרה. בניגוד למסקרפונה, השמנת חייבת להיות קרה מאוד. ומי שאוהב, אוהבת, אפשר להוסיף גם פה גרידה של לימון או תפוז לקרם, וזה גם יעשיר אותו. מתחילים בהקצפה איטית ומגבירים. מסקרפונה, איזה קל, אלוהים, באמת. שניות. שלב ההרכבה, אני אשים בשקוטים, בשקוטות. נכון, בשקוטות. למה לא? ואני אשים קרם. כן. ואז קצת טוטים. יופי, אורס. מה שחשוב לתת לקינוח הזה כמה שעות טובות במקרר, שיהיה מרקם טוב, זה היה נחוש מאוד. נראה לי חצי עכשיו, ואז עוד סיבה. בנק. Bring it on, מה שנקרא. ממש, אבל שיהיה כזה גם בדופן, שיהיה. פה אני לא שמה, אבל המון משקוטים דווקא. יאללה. את כל הקרם אין זה, אני מצטערת. לא מקום לראות. זה הזמן לקיקן. וואי, הריח של הקרם עם הווניל. יואו, סטרי. חלום, ועם ההדריות של הסירופ שלנו. אבל זה הכי קינוח שצריך לדחוף למקרר ל-4 שעות. מינימום. עדיף יום מראש. יואו! זה גם קינוח כזה כיפי וביתי, שגם כיף להריח איתו. יאללה. נוסיף קצת גרדת לימון מלמעלה? בוודאי. מדוע לא? וואו, איזה מהירות, עשית את זה בלעדיי. לא, אם תעשי, אני מחכה. לא יכולתי לעזור. צריך עוד דבר, כן, זה נורא יפה, אני מתה על הכלי הזה. נמצא משהו שנגנב מהבית של נתלי היום בסוף היום? זה כל כך יפה. טוב, מה עושים בוולנטיין? את זה? למי שיש בני זוג, עושים ניסים, ולמי שלא, עושה גרדות תפוז. יש לי עוד הרצאה, בטוטים, לקראת ולנטיין. אפשר להשרות את הטוטים בקצת אלכוהול, ג'ין, וודקה, אמרטו, קואנטרו, הכל יעבוד. ואז הטוטים גם יהיו קצת שיכורים. מה יותר טוב מלהיות קצת שיכורים בוולנטיין? מלא סידן. איזה סידן? ויטמין C. נכון. לבריאות. באמת, האם יש קינוח יפה יותר מהדבר הזה? זה קל, 5 דקות בחנה, 10 דקות בחנה, כלום. תודה רבה, היה כיף. Happy Valentine's Day! וואו, כאילו, מלא נשיקות באוויר, ולכל הרווקים והרווקות, מסר מתומר לאומה, שבו פשוט על הקערה הזאת לבד, שמחו עליי. לגמרי. מה, לא? לגמרי. אם נהנית מהסרטון, תלחצו לייק, תירשמו לסדנאות של תומר, תעקבו אחריו גם באינסטגרם, מתכון מלא כמובן מחכה לכם בבלוג וגם כאן למטה, ועשו סאבסקרייב לערוץ כדי לקבל עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש, שאנחנו נתראה בשבוע הבא, ותומר יבוא לפה גם בקרוב שוב. אני רוצה טייקאווי עד הבית של כל תוצר. ואתה לוקח את זה ממש ככה. יחד עם הקליפ. יאללה, happy valentine's לכולם, ביי.